Adonai sifatai tiftach, ufi yagid tehilatecha. Baruch ata Adonai Eloheinu Velohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzhak Velohei Yaakov Ha'el Hagadol Hagibor Vehanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim Vekone Hakol Vezocher Chaste Avot Umevi Goel Livne Venehem Lema'an Shemo Be'ahava Melech Ozer Umoshia Umagen Baruch Ata Adonai Magen Avraham Ata Gibor Le'olam Adonai Mechaye Metim Ata Rav Lehoshia Mashiv HaRuach Umorid HaGeshem Mechalkel Chayim Bechesed Mechaye Metim ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מחמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמתישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אז בכל רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם, ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך תופיע
ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. כליל תפארת בראשו נתת, בעומדו לפניך על הר סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, ולא נתתו אדוני אלוהינו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי פסילים, וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לישראל עמך נתתו באהבה, לזרע יעקב אשר בם בחרת. עם מקדשי שביעי כולם יספעו ויתענגו מטובך, ובשביעי רצית בו וקידשתו, חמדת ימים אותו קראת, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבענו מטובך, ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו וישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ובתפילתם, והשב את העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל, ותפילתם באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת
ישראל עמך, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שעתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צור חיינו מגן אישנו אתהו לדור ודור. נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידך ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עימנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב ובוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך ואמרכם כי לא תמו חסדך. מעולם קיווינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. וכל החיים יודו חסלה והללו את שמך באמת. האל ישועתנו ועזרתנו סלה ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו ברכנו וברכה המשולשת בתורה הכתובה על ידי משה עבדך האמורה מפי אהרון ובניו כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שים שלום טובה וברכה חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום וטוב בעיניך. לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום.
יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, יתגדל ויתקדש שמרבה, בעלמה דיברה קראותך וימליך מלכותך, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמך רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתפרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות תהון ובעות תהון דכל ישראל, קודם אבוהון דיבי שמיה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.